הגיע לאוזני שמועה שתזמורת המהפכה מעלה מופע שמיועד גם לבני נוער ולאנשים בשנות ה-20, ואפילו משלבת בתוכה סלנג. את זה אני חייבת לשמוע. קדימה. מדליק, מדהים, משגע, מהמם בג'אז. זה כאילו שבטח ברגוע בשירו זה פנן, סוף העולם חבל על הזמן. מה מיוחד בתזמורת המהפכה? יש שני דברים שמייחדים את תזמורת המהפכה ביחס לתזמורות אחרות בארץ. אחד, אנחנו לא מבצעים רפרטואר קיים, אנחנו מבצעים יצירות שנכתבות במיוחד בשבילנו. הדבר השני זה הרכב הנגנים שלנו, שהוא כולל נגנים עם הכשרה קלאסית, אבל כולם מנגנים גם באנסמבלים של ג'אז, של רוק, והם מסוגלים לנגן מוזיקה מכל מיני סגנונות, וככה גם היצירות שאנחנו מבצעים מכל מיני סגנונות, דברים מאוד אוונגרדים, דברים קלאסיים ודברים שהם ג'אז ורוק בראש. ספר לי מאיפה הגיע הרעיון. הרעיון הזה היה לנסות לשים ביצירה אחת את מה שאנחנו קוראים התורה שבעל פה של חילונים. זאת אומרת, את מה שמעבירים בעל פה אחד מהשני, כל אחד עם האינטונציה שלו, אז הפכנו את זה לפסקול אלקטרוני, שכל התזמורת רצה איתו ביחד. מה קורה? איך זה לשיר תכנים כאלה? זה נורא שונה מלשיר שיר סטנדרטי. קודם כל, כן, זה שונה, אבל זו יצירה. אז הדרך שבה אתה לומד את היצירה זה כמו כל שיר או כל דבר אחר. היצירה שבה אני לוקח חלק זו יצירה שנקראת סלנג, שבעצם היא מורכבת מכל מיני משפטים שאנחנו מכירים, כמו סבבה, בסה. מופע זה מופע חדש שמשתלב בכנס השפה העברית בראשון לציון. והדרך שניסינו ללכת בה, ונוכל לדעת רק ביום 50 זה הצליח, זה לקחת 7 מלחינים ולתת להם את השפה כזרז להשראה מוזיקלית, ושיכתבו מוזיקה בהשראת השפה העברית, כשהרעיונות היו מפסוקים, מאלתרמן. יצירה אחרת מהסלנג, יצירה אחרת מושפעת מטקסטים שעלו ברחוב סומסום וכל מיני תוכניות טלוויזיה מיתולוגיות וכל מיני יצירות משוגעות אחרות. נוסף על המוזיקה, יש לנו וידאו שהוא מעין תמונות חיות שרצות עם כל קטע, וכדי להפריד בין כל קטע וקטע, יש לנו את המדריך המוזיקלי, ג'קי לוי, במופע, שהוא הולך להעביר את הקהל מתמונה לתמונה. לומר כמה מילים, וכמו שהוא אמר, בדרך כלל מדריך מוסיף מילים על מקומות שלא צריך. אז הוא ינסה להגיד כמה שפחות מילים, כי המילים הם בתערוכה. חייך הפרטיים, אתה מדבר הרבה בסלנג? לא, בחיי הפרטיים אני רק לפני 1.5 שנה הגעתי לארץ אחרי 13 שנה בחול. תושב חוזר, אז הסלנג הישראלי זו חוויה שכאילו לא הייתה לי קלה להיכנס אליה, אבל מהר מאוד אתה מתלבש. ידעתי מה זה סבבה, ידעתי גם מה זה חלס, אבל אף פעם לא השתמשתי בזה. יש שם שורה אחת שאני עדיין לא מבין אותה. סבבה כמו תה בפינג'אן. מה בעצם המטרה העיקרית? המטרה העיקרית היא קודם כל לתת במה למוזיקאים צעירים. כל המוזיקה שישמעו בפרויקט הזה נכתבה על ידי מלחינים בני 20 עד 30. הם מקבלים אנסמבל ענק, 17 נגנים מהטובים ביותר שיש היום בארץ, והם מתנסים. תוך כדי החזרות אנחנו בודקים, מחליפים, משנים, מעבדה מוזיקלית. מי קהל היעד למופע? אנחנו מחפשים להביא את האנשים האלה שבדרך כלל לא נכנסים לעולם קונצרטים, הולכים לזאפה, הם הולכים למועדונים, אבל לעולם קונצרטים לא, זה כאילו מחוץ לתחום. כל יצירה היא שונה לחלוטין. זאת אומרת, בסגנון, אם זה מוזיקה קלאסית מודרנית, אם זה ג'אז, אם זה פאנק, אם זה רוק, אני חושב שכל אחד יכול למצוא את המקום שלו בערב, וכל אחד גם יכול למצוא משהו שהוא אהב ואף פעם לא שמע. וזה יכול לפתוח איזה דלת למקומות אחרים, מוזיקליים, שבדרך כלל לא שומעים. זו מוסיקה, זו יצירה. אז לא משנה אם צעירים, לא צעירים, זה משהו שמי שאוהב מוסיקה ומי שאוהב לשמוע משהו שהוא לא קונבנציונלי, ימות על זה. טוב, תודה רבה, אחי. תודה רבה, אחותי. היה לי סבבה כמו תה בפינג'אן. סבבה כמו תה בפינג'אן. תבואו.